הבאים לטייקדאון, פודקאסט הימי הרשמי של מדינת ישראל. אני ארקדי סצ'קובסקי ואיתי נמצא כמו תמיד האלוף הבלתי מנוצח ב-700,000 עבודות והוא לא מתפטר מאף אחת מהם, שי כץ. פתרתי מהכל, אבל לא נותנים לי ללכת. לא נותנים לי ללכת, ארקדי. כן. They got a hold of me. Just when I thought I was out, they pulled me back in. שאוט אאוט לאל פצ'ינו. The champ is here, שי כץ, מה שלומך? איך וואי, עברה השנה? איך עברה השנה? וואי, השנה הכי קשה שהיה לי בחיים, ארקדי. האמת ש... כן. השנה הכי קשה. אני כל כך, תראה, יש לי קרחות סטרס מרוב שהיה לי שנה קשה. או אתה אשכנזי ולא יכול לגדל זקן. כן, ממש, אני לא יכול לגדל זקן, אז הוא גדל בהכל חוץ מבשלוש כן. נקודות שהיה. אבל אתה יודע, גם גיליתי פה קרחת, אבל אתה יודע, זה גם ככה קרחת. זה כמו להיות הבן אדם הכי נחמד בכלא. זה לא באמת משנה. אז יאללה, שי כץ, סוף סוף חזרנו 2026, אני ראיתי את כל ההודעות שלכם באינסטגרם, הגבתי למי וואי, שהספקתי להגיד. שיגעו אותי, אבל שתדעו שזה אני אשם, אני עמוס, אני נודניק, ארקדי מנסה, ארקדי נלחם בשבילכם, ואני כן. כושל כל פעם מחדש. לא, אבל גם עברנו, ואנחנו גם נדבר, אנחנו נחזיר לכם חובות, אנחנו נגיד כמה מילים על אירוע קולוז'ן, קוליזיון, קוליז'ן, קליציון. הוא עדיין לא יכול להגיד קוליז'ן, שתדע, הוא לא יכול. יש לי הודעות קוליות שזה קולוז'ן כל הזמן. אז נדבר על קוליז'ן 5, כמה מילים, באמת היה אירוע מגניב לאללה שסגר לנו את השנה ב-MMA בארץ. אנחנו נדבר גם על הקרב של שמעון בסוף שבוע האחרון, שהוא ניצח, ואחלה של קרב, קצת על התקרית שהייתה בסוף, הייתה גם תגובה של שמעון אצלו ברשתות החברתיות. נתן לוי, חוזר ומפתיע ומצא כנראה את המקום שלו בעולם הלחימה המקצועני. אני אדבר איתכם על עוד כמה חדשות מעניינות שאני אשאיר אותם למהלך התוכנית, וכמובן ניתן לכם את סיכום ה-2025 שלנו עם קרב השנה, לוחם השנה, נוקאוט השנה, הכנעת השנה והלוחם הישראלי של השנה. שי כץ, הווה ונצלול, או שניתן איזה בדיחת ג'יוג'יצו אבא כזאת בקטנה? מה שאתה מרגיש לנכון. יאללה, בדיחת ג'יוג'יצו אבא בקטנה, זה היה אמור להיות לפני תחילת השנה כדי להיות אקטואלית, אבל ניתן אותה עכשיו. למה לסנטה קלאוס וללוחם ג'יוג'יצו אין ילדים? למה? כי שניהם מעדיפים את הכניסה מהערובה. איי איי איי. And we're back. We're back baby, 2026. 2026 עדיין אקטואלי. 25 לא הייתה השנה שלנו, 26 גם לא תהיה השנה. בדיוק. יש למה לא לצפות. יאללה, שי כץ, בוא נתחיל לצלול. אז שמעון סמוטריצקי נלחם בסוף שבוע האחרון באירוע 559 ב9 לינואר נגד ג'יימס. איך אמרנו שקוראים לו? הכינוי? ג'וסי פורטר, שהוא לא ג'וסי. תנו לשי כץ שנה והוא יראה לכם מה זה ג'וסי. בקליפורניה, שמעון מנצח, ברוסית אומרים פסוחויו, זה כאילו על יבש, הכל. 3 סיבובים, באמת קרב מאוד דומיננטי שלו. כן, היה אחלה קרב, שלט בהכל. גם היה נראה שהיריב שלו לא בא לעמוד איתו, בא לבעוט כדי להיכנס אולי לגרפלינג. שמעון נתן לו גם יותר מכות בעמידה, וגם שמעון הוא זה שלקח את הטייקדאונים ושלט ויצר קצת נזק. לא היה משהו מסיבי מבחינת הנזק, אבל היה אקצ'יינג'ים טובים של גרפלינג. שמעון כן לקח לו את הגב שם, אם אני זוכר, בסיבוב ראשון. בסיבוב השלישי היריב שלו ניסה סוויפ מלמטה, שמעון ישר נכנס לבריח רגל, איכשהו בא להפוך אותו, אחלה תגובה, קמו מזה, קרב פלולס של ויקטורי, כאילו פלולס של שמעון, אין יותר מזה, הוא בדרך נכונה. אחלה קרב לחזור איתו לניצחון, להתחיל את השנה. אחלה. הייתה תקרית בסוף הקרב, בעצם הפינה של שמעון, שם צעקו לו משהו, שמעון הגיב, נתן הגיב, שזה יפה, אני בעד להגיב, לא באלימות כמובן, לא בזה,
אלא הגיבו ולא היו מה שנקרא הקטנים והחלשים שבאו להתארח, שזה היה מאוד מאוד יפה. אז שאוט-אוט, כנסו לרשתות החברתיות, יש שם גם את התגובה של שמעון לכל האירוע בסוף. מעניין מה אמרו לו, אני לא ראיתי מה נאמר. לטענת שמעון אמרו לו שאתה לוחם מסריח, משהו כזה. הוא מסריח, רמאי או אולי מסריח כנראה. או לפי מה שהבנתי משהו מגעיל. מגעיל כזה, רמאי, לא יודע מה. עכשיו שמעון לא נשאר חייב. גם נתן לא נשאר חייב, ובאמת עמדו, ודגל ישראל, כל הדברים הטובים האלה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. אז אחלה שמעון, כנסו לרשתות, תראו את כל הסיפור האמיתי, אחלה של קרב שלו, מי שיש לו UFC Fight Pass, תראו, ויאללה, מפה רק בהצלחה וקדימה, קדימה. אם כבר בנתן לוי עסקינן, אז נתן לוי חוזר לפיט, לא לזירה, לפיט, לקראטה קומבט, הולך להילחם נגד לוחם פקיסטני, שכבר פרסם שהוא נלחם נגד לוחם מפלסטין, לא נתן, הפקיסטני, ההודי, הפקיסטני, איי, מקווה שזה יגיע אליו. אז הוא פרסם שהוא הולך להילחם נגד לוחם מפלסטין, כמובן נתן לא נשאר חייב, הקרב הולך להיות על חגורה. הוא הולך להיות על חגורה, שזה מגניב, כאילו... איזה חגורה? באיזה משקל? כן. במשקל קל, lightweight. והרינד הזה הוא האלוף, והוא לא הפסיד דווקא, הוא בלתי מנוצח בקראטה קומבט. אז אני מקווה מאוד שנתן ייתן מכות להודי, לפקיסטני מכות. מי שלא יודע למה אני מתבלבל, יש ביניהם מלחמה ויריבות וכל הדברים הטובים ששם קורים. אז אחלה נתן, והמון המון בהצלחה. אנחנו כמובן נספר לכם ברגע שהקרב יקרה. הקרב מיועד, שנייה, אני אגיד לכם את התאריך. למרות שלדעתי אין תאריך, או שיש. לדעתי עוד לא סגרו תאריך. אבל אנחנו נעדכן אתכם מתי שיצא הקרב. אני רק בודק, שנייה, בדיקה אחרונה לפני שאני שולל את זה שאין תאריך. תבדוק לנו, ארכדי. אני בודק לכם את זה כבר בלייב. פה יש את רינד, לא, אין עדיין תאריך, date to be announced, אז אין עדיין תאריך, אבל הקרב נסגר. שני הלוחמים פרסמו את הקרבות האלה. זו ההודעה הרשמית איך קוראים לזה? מהיריב עצמו וגם מנתן וכל הדברים, אז המון המון בהצלחה לנתן. אני אוהב את המעבר כי זה מעבר טבעי, מי שלא יודע, הרקע של נתן הוא קראטה. האמת שגם הסרטון שלו עם מאסטר קן מעולה, מי שראה. אז זה יפה, הוא צובר תאוצה ותודעה גם בקרב הקהל האמריקאי. למי שלא יודע מי זה מאסטר קן, זה הוא עם החליפה האדומה. כן. המומחה לקרב מגע וסלף דיפנס. אז לנתן לוי יש סרטון איתו. יש, כן, ממש הרבה, הוא גם מופיע בסלף דיפנס צ'מפיונשיפ, הוא בחור מצחיק. ששי עכשיו מכניס לשם עוד ישראלים. תעקבו אחרי ספרטה לייף 15. זה מצחיק. כן, זה היה מצחיק. אז שי מכין את נבחרת ישראל סלף דיפנס צ'מפיונשיפ. זה השלב הבא. כן, יש פרק שבוע הבא, אני מכין להם משהו חדש. תחשוב, יש לנו מתקנים בארץ, כאילו, אתה רואה בבח אדם, סלף דיפנס צ'מפיונשיפ, מתקנים יש. זה דווקא הכי פחות קשה למצוא בארץ. שביות זה לא משהו שחסר. בדיוק. יאללה, שי כץ, קצת חדשות מצערות. אתה שמעת מה קרה עם אנטוני ג'ושוע? אנטוני ג'ושוע? לא. מה? בניגריה, אנטוני ג'ושוע היה מעורב בתאונת דרכים. 2 מהחברים שלו נהרגו.
ואנטוני ג'ושוע מודיע על פרישה מאגרוף. שמע, איזה אירוע, מטלטל. כן. אנחנו עוד, זה קרה ב-29 לדצמבר. כן, מבאס. זה יוצא 9 ימים אחרי הקרב של ג'ייק פול וג'ושוע. מה היה הסיבה לתאונה? לא פרסמו, אני עם הכתבה. אה, המכונית נכנסה במשאית, לא מבין אם היא הייתה חונה או לא. אה, יכול להיות שזה אפילו הנהג נסע בקטע לא טוב. לא, מעניין אותי מי השם, אבל זה לא כזה קריטי בסוף. כן. סיפור טרגי, אתה מאבד חברים, משפיע לך על החיים, מן הסתם כרגע הוא עובר טראומה, הוא יתמודד איתה, לאן שהוא ילך עם זה, שילך, אם הוא בוחר לפרוש מאגרוף. Thank you for your service, ואם הוא ימשיך בעתיב, you're welcome back, brother. כן. יאללה, שייקץ, בוא נמשיך. יש לי עוד איזה חדשה שסימנתי לעצמי, בוא נראה. שאני לא אשכח איזה משהו. לא לשכוח. לא, בוא נראה. לא, נראה לי שלא שכחתי כלום. סטריקלנד ממשיך עם השטויות שלו, אבל זה שטויות. אה, זהו, זה בגדול. יאללה, שייקץ, בוא נסכם. יאללה, בוא. תן לי את סיכום השנה, בוא נדבר. טוב, אז פשפשתי, עם רגע, זיכרונך... לפני שאנחנו מתחילים, תראה, אם כן. אנחנו מסתכלים על הכותרות שקורה, אנחנו שמים לב, למי שלא יודע, יצאה ליגה שנקראת RAF, זה ליגת היאבקות מקצועית, לא פרו, כן. במובן של WWE, אלא פרו-רסלינג, זה אומר במה עם קהל למתאבקים, בדרך כלל מביאים מתאבקים יותר שמות. עכשיו האירוע החמישי שלהם היה מיין איבנט קובי קומינגטון נגד לוק רוקולד, קומינגטון ניצח. היה אמור להיות בואו ניקל נגד יואל רומרו, יואל רומרו לא עמד במשקל. לא. ארמן צרוקיאן היה שם נגד לנס פלמר. תראה, להגיד לך, תראה, הרבה MMA, זה מעניין ממש, כי MMA הוא זרז ו, ומנוע להמון המון ספורט היקפי, מה הכוונה? בגלל למרות שהוא שרומרו הפסיד, דרך אגב. רומרו הפסיד, כן, רומרו הפסיד ב-10-0. כן, בהיאבקות שאתה מגיע ל-10 נקודות, אז כאילו מפסיקים את הקרב. כן. כאילו, זה כבר, הפער גדול מדי, לא נותנים לזה להמשיך. ענפי הלחימה, ה-MMA כל כך מצליח, שהוא מצליח לייצר עניין בענפי לחימה שמסביבו. זה לא שהאבקות, שהוא ספורט אולימפי, צריך את ה-MMA כדי לקבל לגיטימציה, אבל הוא צריך את ה-MMA כדי לקבל קהל. זה לא שהג'ו-ג'יצו צריך את ה-MMA כדי לקבל לגיטימציה, אלא הוא צריך את ה-MMA כדי לקבל קהל. חסר לו כוכבים. זאת אומרת, ואנחנו רואים את זה, אותו דבר גם עם אגרוף. ה-MMA בתור המיקס מרשל ארטס, מאוד זורק אבק כוכבים לענפי ספורט אחרים, וזה מאוד מעניין. זה נחמד בתיאוריה, אני לא חושב שהדברים האלה יתפסו חיים משל עצמם. אני חושב שזה זה לא... יכול להיות מאוד נחמד למתאבקים שהם ברמת הקולג' והם סיימו ונגמר הקריירה האולימפית שלהם כביכול, או למתאבקים אולימפיים אחרי שהם סיימו את הקריירה האולימפית שלהם. הם נשארים עכשיו בלי שום דבר, אז במקום לעבור רק ל-MMA, הם יכולים מי שרוצה למצוא את עצמו באיזה ליגה כזאת, זה כמו שברנקל בוקסינג הפך להיות דבר, זה ברור לנו שאם ה-MMA לא מצליח ככה, ברנקל בוקסינג לא היה קיים, כאילו במובן הזה. אהבה כוכבים שהוא מפזר, ה-UFC במרכז מפזר, זאת אומרת לוחמי UFC לשעבר, או לא בטופ, הולכים ומתחרים ומביאים קצת את הקצופים של ה-MMA למקומות האלה. זה מעניין להגיד לך שאני חושב שיש פה, אתה יודע, איזשהו stand alone מספיק, לא, אבל אם זה קיים מספיק זמן, וואלה, אחלה.
שמע, אני אגיד לך, הבעיה איתי עם הדבר הזה, זה לא ויזואלי מספיק. מאיזה בחינה? אתה עכשיו מסוגל לשבת לראות אירוע שלם של היאבקות? לא, אבל אתה גם לא מסוגל לשבת לראות אירוע שלם של סלאפ פייטינג, אבל כן אתה תראה את ההיילייטס, אתה מבין? ובסוף המודל הכספי שלהם, חוץ מלמכור קצת כרטיסים, אני חושב שזה המון ספונסרים, אתה מבין? כי הם כן מביאים, זה בניגוד לישראל, בישראל אין תרבות בספורט של ספונסרים. חסויות, כן. אין תרבות, באמריקה זה חלק מהתרבות. בגלל שיש באמריקה המון רשתות, והרשתות האלה יש להן תקציב, הן מוכנות ואין להשקיע. מנסקייפ בארץ, אין מנסקייפ בארץ, שי כן, כץ. אנחנו צריכים מנסקייפ בארץ. עושה, אז, אז ענפי ספורט יכולים להתקיים מעצם הזה שאוקיי, אנחנו נהיה ויראליים, אנשים ירצו להיות, אתה יודע, בתמונה, בזה, הנה הוא קיבל. חסות, כן. הלוואי וגם נמצא פה, אנחנו במקום בישראל בתור מי שכרגע הבעלים והמארגן של ליגת MMA הכי רצינית כרגע שיש לנו, אני אומר לך, המאבק שלי עם ספונסרים הוא קשה. זאת אומרת, תודה, מזל שיש לנו את החבר'ה של RDX, הם אחלה, באמת, הם עוזרים לנו המון, אבל זה מאבק, אתה יודע, זה מאבק. כן, כן. זה עבודה בפני עצמה. יאללה, שי כץ. כן, מוכן? אז אנחנו נעבור רגע על הקטגוריות, אז יהיה לנו קרב השנה. כן, אנחנו נשתדל לתת גם את הראנר-אפ. זאת אומרת, בוא נקרא לזה ככה, עוד איזה מישהו נוסף. לוחם השנה, כן. נוקאוט השנה, הכנעת השנה, ולוחם הישראלי של השנה. אנחנו נתחיל עם קרב השנה. שי כץ, אתה תתחיל או יאללה. אני אתחיל? אני אתחיל. היה לי התלבטות בין דבשווילי לנורמגומדוב לבין דבשווילי ליאן. הופה. אה, זה שני קרבות שאני חושב שהיו מעולים, מעולים, באחד דבשווילי ניצח, אחד הפסיד, אבל אני חושב שמה שעשה את דבשווילי נגד נורמגומדוב כל כך טוב, זה שכולם ציפו שעומר ינצח, ועומר באמת התחיל בלהראות, אוקיי, אני טוב כמו שכולם אומרים, ודבשווילי פשוט עם הקצב שלו והשיטת העבודה שלו הביא את זה לניצחון, ווואלה, דבשווילי יאן היה יותר מפתיע אולי לאנשים, אבל בשבילי דבשווילי נורמגומדוב היה יותר משמעותי. אז אני הולך עם דבשווילי נורמגומדוב. הופה. אז אצלי זה היה, אני אגיד מי לדעתי זה hands down, זה יאן דבלשווילי 2, גם בגלל שזה מפתיע, גם בגלל המעמד, גם בגלל שאת יאן לא ספרו. כאילו רוב האנשים לא ספרו בכלל את יאן, חוץ מעבדכם הנאמן שניחש. ועל הראנר-אפ זה יירי נגד ראונטרי. כי בסוף זה מה שאנחנו רוצים לראות. חבר'ה, בסוף זה מה שאנחנו רוצים לראות. כן. וואלה, אני אומר לך את האמת, אני עדיין לא מצליח להבין איך יירי גילי ניצח. ניצח את הקרב הזה. אני לא אתה מבין? מצליח להבין. אבל זה מה שאנחנו רוצים לראות. כי אם תשאלו את האוהד ה-MMA, גם ההארדקור וזה, תמיד יישאר לו פינה חמה בלב לרורי מקדונלד נגד... נכון. אז כן, זה היה הראנר-אפ שלי, אבל אני חושב שיאן דבלשווילי, בכל הרמות, טכנית, הפתעה, מעמד, סיום שנה, רימץ', כל הסיפור, הכל המסביב היה מושלם, וההפתעה כמובן הגדולה שיאן ניצח, זה מה שהכריע. יאללה, שי כץ, אתה רוצה נלך על נוקאוט והכנעה, ואז נדבר על לא, לוחם. לוחם עכשיו. לוחם? יאללה. אז לוחם השנה, ניסיתי למצוא מישהו אחר, ניסיתי. בספר תורה ניסיתי. הייתי קרוב, יותר אולי בגלל ההשפעה, אבל hands down, מירב דבלשווילי זה לוחם השנה. חד משמעית. אין 5 לי שום הגנות על ויכוח. התואר בשנה אחת.
הגנות, 4 הגנות והפסד בקרב האחרון נגד יאן, אבל תשמע, זה קצב, זה משהו שלא רגילים, לא רגילים לראות אלוף כל כך דומיננטי במשך כל כך הרבה קרבות לפרק זמן כל כך קצר. hands down מרב. 4 קרבות, לא 5. 4? זה ב3 קרבות יותר מבדרך כלל. כן, לא, תראה, 4 קרבות בשנה ללוחם, שבמיוחד נלחם 5 סיבובים, זה לא צחוק. הייתה לו שנה מטורפת. את השנה הוא התחיל בקרב שדיברתי עליו, נגד עומר, אחרי זה ההכנעה על שון אומאלי, הניצחון על קורי סנהייגן. אמנם הוא הפסיד בסוף לפיטר יאן, אבל אני באמת שם על זה כוכבית מאוד גדולה, כי זה היה קרב רביעי, מחנה רביעי באותה שנה, ל5 סיבובים. אני לא חושב שאלוף צריך לעשות 4 מחנות בשנה, 3 זה מכובד enough, העומס לפי דעתי הכריע אותו, לעומת זה יאן הוא לוחם, אבל עדיין עצם העובדה שקרב השנה, שתי המועמדים שלי היו קרבות של מרב, אז זה לא רק מה שהוא עשה בשנה, זה גם איכות הקרבות שלו, אתה מבין? אז חד משמעית בשבילי, מרב דבשווילי הוא לוחם השנה. אז זה הלוחם. יאללה, נלך על הכנעה. יאללה, הכנעה. אבל הלכתי פה עם הרגש, הלכתי עם הרגש, שייקת. אני הלכתי עם הרגש, ז'אן סילבה, כמובן. מכניע פרייס מיטשל. כמובן. אין לנו, אין הכנעה שיותר דיברה אלינו בתור ישראלים מאשר הדבר הזה. כל מי שלא בוחר בזה אנטישמי. ז'אן סילבה. בתגובות יתנגד לדבר הזה, אתם אנטישמים ועוכרי ישראל. אני אגיד לך מה היה יפה בקרב הזה, מאוד אהבתי, הוא היה מועמד אצלי גם לקרב השנה מבחינתי, בראש, כי ז'אן סילבה בא וכאילו, ההגנה שלו לטקדאון שהייתה הנשק המרכזי של ברייס מיטשל, הייתה גאונית, ישר לחפש התקפות, ישר לחפש הכנעות, ויופי של הכנעה, אין לי משהו להגיד. אני חושב שעצם זה שזה ברייס מיטשל, עצם זה שזה בהכנעה, עצם זה שזה אחרי שהוא ביטל קרב בגרפלינג נגד אילי, כל הדבר הזה כולם חשבו הנה הולך להיות קרב גרפלינג של ברייס מיטשל והוא אכל נינג'ה צ'וק, שלהזכירך שייקץ זה לא עובד. זה לא עובד ב-MMA, להזכירך. אז כן, אז זאת הכנעת השנה. נוקאוט השנה, אני גם חושב שאנחנו נסכים פה. דבר אליי. אירון פיקו נשלח לשדל ראום. אני אגיד לך מה, אני מבין למה הוא נשלח לשדל ראום. הוא כן, עדיין אבל אני בחרתי, זה הראנר אפ שלי. הבחירה שלי זה אוליברה טופוריה. טופוריה מוריד לנו את צ'ארלס אוליברה. זה ככה אתה נהיה אלוף בקטגוריה מעט, אתה מבין? היה פה רגע, אתה לא בא ומנצח רק בזה, אלא אתה בא וסמוקים. זה היה רגע מאוד משמעותי, הוא הראה לנו שטופוריה, שקפץ ישר למים העמוקים, אמנם לא איסלאם, אבל צ'ארלס אוליברה, הסקנד בסט נקרא לזה ככה, והוא סמוקטים, הוא עשה את מה שהוא אמר, ובשבילי זה היה נוקאוט מאוד דרמטי. אז אני מבין למה הנוקאוט על אירון פיקו הוא כאילו יותר וואו, הוא אפילו גם היה מפתיע, אבל המעמד של הקרב הזה הוא... אני מסתכל על כשאני בוחר נוקאוט של השנה, אני מסתכל על זה, אם אני הייתי השופט שעוצר, האם היו אומרים, הוא מת. במקרה של פיקו. בקרב ילדים אתה שופט, האנשים מתים, אבל מה אתה מדבר? כן, אז אירון פיקו... הוא בן 12! הוא עוד זן, הוא לא זן, הוא מפרכס! תעצור את זה! אז כן, אז אירון פיקו לדעתי פשוט בגלל הוואו פקטור ובגלל הרגע הזה, זה כמו הנוקאוט אוברים נגד אנגנו, אתה יודע, הנוקאוטים האלה שאתה כזה, הוא לא התעורר מזה. איזה באסה, איך זה קלקל פיקו את הכניסה? ממש, הוא היה הכל, גם התחיל את הקרב טוב, ואז כאילו בו בו בו. הוא נראה מעולה. הבעיה של פיקו, הוא נראה תמיד מעולה עד ש... הוא נכבל, הוא מת.
כן, איזה באסה, הוא לוחם כזה טוב. אני מת על אירון פיקו. הוא כישרון ווייז, הוא... אפילו ברמת ההיאבקות הוא אמור כאילו להיות בספורט הזה אתה צריך עם כל כך הרבה מזל, אין לי מלא, ממש, אין מלא ממש. מזל. תשאל את ואן. כן. אז כן, אז אירון פיקו אצלי. יאללה, לוחם הישראלי של השנה. יאללה, בוא אין נתחיל. לפני... אתן לי כן, להתחיל, תתחיל ואחרי מה... זה זה. תראה, היה לי, אתה יודע שאני אוהב פעילות כפקטור, אבל לא היה לי. באמת חשבתי על שוקי, שיש לו 3 ניצחונות השנה, שוקי סאדר, 3 קוליז'נים, 3 ניצחונות. אה, עם זאת, הוא עוד לוחם מתחיל בעיניי, וגם אם הוא היה יותר פעיל מאחרים, הניצחונות הם עוד לא שם. הבא שעלה אצלי היה שון פרו, עם 2 ניצחונות, גם כן, אה, עוד לא נגיעה בשלב הבא, זאת אומרת, אם אנחנו נחלק את זה לדרגות, יש את הלוחמים המתחילים, שלב טיפה מעל, איפה שבעיניי שון פרו נמצא מבחינת הקרבות האלה, יש שלב מעל, זה איפה שאילי נמצא, ואולי רפי וכאלה, אתה מבין? כן. בדיוק השלב הזה שלפני הקפיצה לארגונים הגדולים באמת. אז שון פרו שם, אבל רפי, אהרונוב, מי היה שנה שעברה? גם רפי? אני לא לא, זוכר. אילי. אילי? אילי. אילי? שנה שעברה זה היה אילי. אז רפי נתן השנה 2 קרבות בקייג' ווריורס, שאחד מהם גם מועמד לקרב השנה בקייג' ווריורס, והוא ניצח את שניהם בנוקאוטים, אז אין ראוי ממנו בעיניי. לא היה שנה טובה לישראלים. זהו, באתי להגיד, לא היה שנה טובה לישראלים. באמת, כאילו, גם רואים את כל אתה יודע, השייקינס של המצב גם בארץ, גם עם הטיסות לחו"ל, חזרה מחו"ל, הקו הזה של ישראל והמקום איפה שעכשיו ישראלים נמצאים בחו"ל, מה שנקרא הליגיונרים שלנו, הכל. אני דווקא חיפשתי לופ הול, לנסות איזושהי פרצה גם בזה. כמובן שאני, אין לי שום בעיה עם הבחירה ברפי, אני גם חושב שעצם המועמדות שלו לקרב השנה בארגון כמו קייג' ווריורס, אם מר גודארד מפרסם את הקרב שלך, אז כנראה הקרב שלך טוב. מר גודארד העלה כמה סטורים על הקרב של רפי, הוא שפט אותו גם. אני רוצה אבל לתת שאוט-אוט, דווקא בגלל ההשפעה על, בוא נקרא לזה ככה, על החברה הישראלית ברמת האומנויות לחימה, זה שאוטות למשפחת גורדון. אני שם את כולם בקלחת אחת, אני יודע שהם לא יכעסו עליי, הם אחלה, אבל תמיד כשמדברים איתי על קיבדי, על אהבת השם, על רוח, על כולם, מדברים איתי בפן של MMA, למרות שרק קיבדי לדעתי עושה MMA. כן. ואני חושב שההשפעה שלהם להביא את אומנויות הלחימה, ונגיד את זה קצת יותר קשה, את האומנויות הלחימה האגרסיביות יותר, לקדמת הבמה, לסוג של המיינסטרים, להתראיין, להביא את זה לתקשורת המיינסטרימית, זה משהו שמאוד משפיע, אז אני בעצם נותן את התואר להם, לכל המשפחה, כי אנחנו יכולים לשבת לחפור בהכל, בסוף אין מה לעשות, הישראלים צורכים מיינסטרים, בגלל זה ריאליטי מאוד מפורסם לצערנו הרב, וסחטן עליהם וכל הכבוד, ועל טיל דהט, ואחלה גסט אפירנס בקוליז'ן 5 הייתה, ואחלה ריל והכל, אז שאוטות למשפחת גורדון, אתם מקבלים ממני את לוחמי השנה הישראלים. אז זה בערך הסיכום. שי קץ, מה מצפה לנו בשנה הבאה מבחינת קוליזיון? תן לנו מבחינת קוליזיון. תראה, אני כרגע מכוון ל3 אירועים, אני כרגע צריך קצת איזה הפוגה אחרת, אתה מכיר אותי, אני בערך שבוע אחרי אירוע, מכניס את האירוע הבא, אני צריך קצת מנוחה, השנה הזאת הייתה לי עמוסה ברמה האישית וברמה הזה, אני צריך טיפה to get my shit together, אני מניח אפריל, מאי, אני מכוון לאירוע הבא, אני אכריז על זה בטח בתחילת פברואר, אני רק צריך להתאפס על עצמי, אני מתכנן השנה, זה עוד לא קבוע, ואני אומר את זה סקופ, מוכן לסקופ עליך?
יאללה, סקופ על החלקדי. יאללה. אני אירוע מכוון לזה, בינלאומי בקפריסין. אני מקווה חס ושלום. חס ושלום. אני מכוון לאירוע אחד בצפון, אחד במרכז, אחד בדרום, ולא בסדר הזה, אוקיי? אני מכוון לאירוע לדרומים. החזית הדרומית של מדינת ישראל נלחמת איתי כבר הרבה זמן ומנסה לשכנע אותי להגיע אליהם. אני רוצה, אני חושב שלקהל בדרום מגיע אירוע כזה, ויש שם קהל מאוד טוב ל-MMA, ואני חושב שאירוע כמו קוליז'ן מאוד מרים את הסצנה המקומית. אז אני מתכנן השנה דרום, מרכז, צפון. באיזה בבקשה, סדר ואיפה? בהמשך. והאם סוף סוף השנה, כבר שנה שלישית, תהיה חגורה, שי כץ? היי, נראה לי אתה הולדינג דה בלט. אתה... אני לא הולדינג דה בל. אני יודע. הלוחמים שהם canceling דה בל. כן. היה אמור להיות לנו קרב באירוע קוליז'ן 2. קוליז'ן 2. באנדרגראונד? באנדרגראונד? כן. זה לפני שהאנדרגראונד זה הפשרה. אנשים זוכרים באנדרגראונד, אבל קוליז'ן 2 אמור להיות באולם, פשוט המלחמה הובילה אותנו לאנדרגראונד. זה הפך להיות אירוע אייקוני, אבל זה אנדרגראונד בגלל שהיינו במלחמה. והיה אמור להיות, באירוע האחרון היה אמור להיות גם אירוע קרב על החגורה. כרגע, אני יכול להגיד לכם שאנחנו בילדינג קרב חגורה ממש טוב. אני אוהב שאתה אומר אנחנו, כשזה אתה עושה הכל. זה יפה מאוד, שי כץ, אני אוהב את זה. אין לך למה, זה נקודה טובה. אני אוהב את זה. כן, אני אגיד לך כאילו אתה למה. יושב עכשיו עם מישהו ומתייעץ, איזה קרב אני אעשה? חד משמעית לא, לגבי כלום. אני באמת עושה הכל, זה אני נורא. יודע, אני יודע, אבל אני אומר, אנחנו, כי כי אתה מייצג בעצם את הארגון אני שלם, מייצג את וכן, הארגון, זה כמו ברור, ברור. שאני אגיד על חברה שלי, אתה יודע, עורך דין קורא לזה מרשתי, חברה זה גוף נפרד, ואני אומר, קוליז'ן זה גוף נפרד, זה לא שי, זה קוליז'ן, אנחנו בקוליז'ן. מה הקריטריונים? סתם, הייתי חייב. מה הוועדה לקריטריונים? סתם. מה הוועדה, רגע, אתה יודע מה זה נקודה טובה, אני אפתח את הנושא הזה. אני יאללה, אפתח את שק. הנושא. בכל אירוע אני נותן בונוסים. אם יורשה לי לציין, היחיד שנותן בונוסים. עכשיו בואו נדבר שנייה על השם בונוס. כן. מה זה אומר בונוס? זה אומר משהו שאני לא התחייבתי לתת לאף אחד, אני מעריך משהו מסוים ובוחר לתת. לאירוע האחרון נבחרו בונוסים, קרב הערב ושני לוחמים שזכו בנוסף. וזה, הבונוס הוא אישי מולי, כאילו סגור פרטי ביני לבינם. שאלו אותי באינסטגרם, מה הקריטר, איך אני בוחר את הבונוס? שאלה טובה, אין לי בעיה, שאני אענה לכם על הכל. התשובה שלי היא מאוד פשוטה, וזה באמת, אתה גם יודע את זה, כי גם אני שואל אותך. אני פונה לבערך כל אירוע בין 5 ל10 חבר'ה, כמה מהם זה חבר'ה שאני מכיר שמגיעים לצפות והם לא מתאמנים, הם צופים נטו. אני שואל כמה מאמנים שלא היה להם לוחמים באירוע, אני שואל כמה שופטים, ואני שואל אני שואל גם אנשים שקרובים אליי, בערך בין 5 ל10, אני שואל אותם בדיוק ככה, אני שואל אותם, מי בעיניכם היה הקרב הכי טוב, מה הקרב שאתם נהניתם בערב? נהניתם בערב? מי על שתי לוחמים שאתה מרגיש שאתה חושב, וואו, הוא נתן פרפורמנס טוב, וזהו, ומוכרים, וכמובן, שלא יהיה ספק, בסוף אני מחליט, אוקיי? יכולים להגיד לי כולם משהו אחד, ואני בראש שלי אחליט משהו אחר, אז זה נכנס לשיקולים, אבל בסוף אני מחליט. כן. לרוב אבל אני הולך איתכם, אבל אתה יודע, לא, מתוך 10, יהיה כאלה שיגידו פה, אני לא אסכים עם כולם, ואני אקבל את הווייב הכללי. באירוע האחרון, ספציפית, אני גם ראיתי את הקרב של צ'ובר נגד ארטיום. זה חד משמעית היה קרב הערב. תקשיב, אני באותו רגע,
אני כן. כאילו ממש, אותו רגע אני אמרתי, תקשיבו, אני לא יכול לחכות. זה לא בעיניי, משנה מי זה יילחם לא משנה אחריהם. מה יגידו, זה לא משנה מה יגידו, זה קרב הערב. כן, כאילו, אני חד נותן משמעית. להם בונוס, זה לא משנה. בסדר? והיה ביקורת על התשובה הזאת, כאילו, לא, זה לא מקובל עלינו, אנחנו צריכים קריטריונים ברורים, בגלל זה הבדיחה שאתה אמרת, מה הקריטריון. כן. אז חבר'ה, אתם לא יכולים להגיד לי מה הקריטריונים למשהו שאני נותן אקסטרה. אקסטרה. אני לא חייב, אני יכול לא לתת את זה פשוט. כן. אם זה כל כך יוצר לכם תסכול, לא ניתן לאף אחד. אתה זוכר מה אמרתי לך ישר שזה? יש פאנץ' מעולה של לואי סי קיי, אבינו ומורנו, שאמר, הוא היה בטיסה הראשונה במטוס שהיה וי-פיי. פעם ראשונה כן, מטוס כן. פיילוט, וי-פיי. ואז הם מתחברים לווי-פיי, מתחילים לטוס, ואין וי-פיי. נפל הווי-פיי. ואז מישהו, Oh, this is bullshit. אתה פעם ראשונה קיבלת וי-פיי. זה לא היה כתוב איפשהו שיהיה לך וי-פיי. ואתה מתלונן על זה שאין וי-פיי. אני אגיד לך מה, אני מאוד אוהב שלוחמים רוצים את הבונוס, שנהיה משהו, שבאמת, זה נהיה משהו, הרי למה אני נותן בונוס? הערכה שלי, ולתת מוטיבציה ללוחמים כן? קצת מעבר. אני אוהב שלוחמים רוצים את הבונוס. עם זאת, לבוא להגיד לי, שי, מי שבחר זה בולשיט, לא מבין מה הוא עושה, צריך קריטריונים ברורים. זה מזלזל, זה לא מכבד, זה לא מכבד, לא אותי ולא אותו, מי שאמר את זה. בעיניי זה חוסר הבנת ה-reader room, תבין את הסיטואציה, וגם עם כל הכבוד, אני לא ילד או חבר לכיתתך שידברו אליי ככה, אז אני אומר באופן ברור, אני בוחר את הבונוסים איך שבא לי, וזהו. אני כן. לא חייב דין וחשבון לאף אנחנו, אחד. אני, אם הייתי נותן את הבונוסים רק לתלמידים שלי, אחלה, זכותי, אני כן, לא חייב לאף אחד כלום. אבל אני לא עושה את זה. אני כן בוחר באחרים, ואני כן בוחר באמת לפי מה שאנשים מרגישים, וגם אם אתם מבחינה מקצועית אומרים לעצמכם, לא, הקרב הזה לא המקצועית, אתם על הבמה הזאת בשביל קהל. ואם הקהל אהב קרב מסוים, גם אם מקצועית הוא לא היה טופ טיר מבחינתכם, זה לא משנה. כן. זה כמו שאני מדבר עם מלא לוחמים, וזה קצת שיעור לכולם, שעד היום מאוד אנשים מאוד כועסים, CM פאנק במיין קארד ב-UFC. חבר'ה, תמלאו אולם כמו CM פאנק, אתם תהיו מיין קארד, אתם תהיו מיין איבנט ב-UFC, אם אתם כל תמלאו מי אולם לבד. שכועס על סי.אם פאנק במיין קארד, או על העובדה שסי.אם פאנק קיבל $500,000 לקרב, לא מבין שסי.אם פאנק הכניס לאירוע הרבה יותר מחצי הרבה מיליון יותר. דולר, הביא ללוחמים שהיו באנדרקארד יותר צופים מאשר הם היו מקבלים אם הם היו במיין קארד, נכון? והוא עזר לספורט במעט קרבות שהוא עשה, כמה הוא עשה? 2 קרבות שתי ב-UFC? קרבות לדעתי, כן. 2 קרבות ב-UFC, הוא עשה המון בשביל הארגון, הביא באמת? עיניים נוספות, הוכיח הרבה על האופי שלו, יצר תוכן מעניין, הליגה הגדולה בעולם אירחה, אני אומר אירחה, סלב ממקום אחר, הראתה, זה לא צחוק פה, זה בדיוק ההפך ממה שאנשים טוענים, אנשים טוענים זה בדיחה, זה לא, הם הוכיחו להמון אנשים חדשים, זה לא בדיחה מה שאנחנו עושים פה, אתה כן. מבין? אני, אנשים מחפשים על מה להתלונן, תקשיב. לא, ברור, אני תמיד אומר להם, אם אני עכשיו אביא לכם, לא יודע, בוא ניקח יאיר גולן נגד בן גביר בקוליז'ן, נראה לכם שזה יהיה קרב פותח את הערב? זה יהיה קומיין איבנט, כי וואלה, אנשים יבואו אני לראות הולך על את זה, הקרב הזה, אני אתה הולך הולך על הקרב אתה הזה. הולך לקרב הזה. למרות שיש שם ריץ' אדוונטג' וזה, יש שם משקל לכיוון משקל ההפוך. לצד אחד, ריץ' לצד שני. כן, אתה כן, מבין? אבל כאילו, אנשים יבואו לראות, וזה לא יהיה קרב פותח, כי רוב האנשים יבואו לראות את זה וילכו הביתה. כן. ופה, זה בדיוק אותו דבר, כאילו, אין לכם השם הוא כל כך גדול וזה, והאימפקט שזה עושה לקהל. אני אתן עוד איזה תופין קטן, אתה תשמח על התופין הזה. חצי גמר אליפות ישראל הראשון של שוקי.
חבר שלי אנטון, שאוט-אוט לאנטון, שכרגע בארצות הברית, בא לראות את הקרב, והוא אומר לי, תקשיב, מי זה הילד הזה שהיה? כי שוקי נלחם הכי פראי שהוא יכל. הוא עשה שם ספינינג. שוקי באותו זמן עשה אפס שיעורי MMA בחייו, כן, בא ממועדון של דוד שלו שנקרא טייקוונדר, זה זה שם שם טוב. בפני עצמו, זה שם למה פגע. זה לא הכינוי שלו? תקשיב, טייקוונדר זה שם למה אש. זה לא הכינוי שלו? כן, אז כן, זה מצחיק, כי בדיוק הילדים שלי ראו בסלון את הקרב הראשון שלו מהגמר מול ניקו. כן, זה הקרב, בגמר, סליחה, מול ניקו שטרן. אז כן, אני אומר, חבר שלי ישב, והוא אומר לי, אחי, מי זה הילד הזה? ואז אתה אומר, אוקיי, זה לא היה הקרב הכי מרשים של כן. אותו אירוע. ואז הוא אומר, מי זה הילד הזה? והוא זוכר את שוקי עד עכשיו מהקרב הזה שהוא ראה אותו. אז אני אומר, יש דברים שאנחנו לא רואים, שאחרים רואים, ואנשים מתחברים ואומרים לך, וואלה, הוא לוחם טוב. או הוא מגניב, בשבילו אני אבוא לראות אותו עוד פעם. אתה מבין? אז זה סתם, אנקדוטה נחמדה על בונוסים, ככה נקרא לפרק, בונוסים, בונוסים, בונוסים. סיכום שנה ובונוסים, בונוסים, בונוסים. יאללה, שייקץ, אחלה פרק היה לנו. יש לנו אירוע שבוע הבא, פיגוז! יש שמועות שזה קרב פרישה דרך אגב. כן. כן. השמועה אומרת שגייג'י יש מצב פורש. אם גייג'י יפסיד, אני מאמין שהוא פורש. אה, כן, גם אני חושב, אבל תשמע, יש לנו שם ז'אן סילבה, עומר בפרילימס, אתה מאמין? נגד זהו, אני פיגורדו? לא מאמין, אני אגיד לך באמת, אני אומר לך, זה משהו פה מוזר כן. במיקום פה. אתה מבין? אה, המיקום תראה, פה. אני יכול להגיד שמבחינת ויראליות, אני יכול להבין. זה שהוא ממוקם מתחת לרוז, קצת קשה לי. לא, אה, רוז בוטל. רוז בוטל? כי כן. זה... לא, הוא לא, ממוקם, לא. נכון, הוא ממוקם. רוז היה אמור להיות במיין קארד ועבר להיות המיין איבנט זהו. של... תראה, ז'אן סילבה בארצות הברית, אז אני אגיד לך מה, פיגורדו בתור אלוף לשעבר, לא צריך להיות מתחת לרוז. זהו. וגם עומר לא אמור להיות מתחת עומר לרוז. בסדר, אבל עומר אתה יכול להגיד רוז הייתה אלופה. כן. אבל כאילו אין הצדק לדברים האלה, אבל זה לא משנה. כן. לא, אני יכול להגיד פשוט ויראלית, אני כן, יכול לראות. זאת אומרת, כל מי שבמיין קארד, יותר ויראלי מאומר או פיגורדו. כן, בטח, חד משמעית. אז אתה מבין? אבל פה דווקא שזה לא קרב מרכזי של הפרילים, נקרא לזה ככה, קרב שסוגר את הפרילים, זה קצת מוזר לי. כבוד פגז, אבל באמת. כן, לא, תשמע, כבוד פגז. יש שם במיין קארד, יש לך מישהו הולך לישון, יש לך קרב הייפ, יש לך שתי קרבות אליפות, חזרה. ארנולד אלן, ג'אן סילבה, תקשיב, פצצות, קרב זה, פצצות. זה קרב עם המון משמעות. קרב עם המון משמעות לשניהם. כן, מי שמהם ינצח, בוא נדופק עכשיו, יעני חזרה לריצה, זה קרב עם המון משמעות. כן. ארנולד אלן היה עד לא מזמן הפייבוריט שלי לרוץ, אתה יודע, קדימה. היה לו קצת סטבקים, אוקיי? הוא ניצח את ג'יגה וזה בסדר, אבל זה שמקס הרג אותו, סבבה, מובסר ניצח אותו, סבבה, אבל הוא נתן קרבות מול חבר'ה. תשמע, יש לנו back to back משבוע הבא, שתי pay-per-views. כן. back to back. איזה... זה כבר לא פייפר ויוז, חביבי. כן, נו, זה... ממוספרים. חביבי, אני דובר רוסית, אצלי זה אף פעם לא היה pay-per-view. זה רק ויו. זה רק view. זה רק view. אתה מבין? אתה יודע מה? וזה מצחיק, כי כאילו הוולקנובסקי נגד לופז קרב יותר טוב, אבל ההייפ לא שם. פחות טוב. לא, אבל האירוע פחות טוב, ואני בכלל לא מרגיש הייפ לאירוע הזה. אבל אתה יודע מה? בוא נגיד את זה, זה ממש מרגישים כאילו אין יותר... אין כאילו סטאר פאוור. המכונת שיווק של ה-UFC, היא לא דוהרת כבר קדימה, אתה מבין? אבל אין לך יותר, כאילו אני חושב על זה, מי יש לך חוץ מאלכס פררה, שעכשיו עשה מהלך מדהים עם הנגיעה בזאתי, איך קוראים לה?
בקורטז, ההיא אוקיי. גם עולה ברנקינג, היא פאונד פור פאונד כן, עולה, כן. בפאונד פור פאונד היא עולה, אבל כאילו, חוץ מאלכס פררה, שמאוד ויראלי ומאוד כוכב, אין לך הרבה כאלה. פטר יאן לקח אליפות לפני שבועיים שלוש, איפה? מישהו שומע עליו? אני אגיד לך מה, אני מרגיש כאילו התוכן, יש עומס. כן. תמיד שיש עומס, מכונת ההתפתחות שיווק לא עובדת. מפוזרת, כן. בדיוק. אז אני מרגיש כאילו מכונת שיווק, כאילו, היא כזה, טוב, אנחנו נעשה את התרגיל סביב כולם, ולא, אתה יודע, לא לתת לנו את ה... וזה כמו שאנחנו מרגישים, בוא נגיד את האמת, אנחנו מרגישים את זה גם בעולם הקולנוע. מתי אתה התרגשת בזמן האחרון באיזה סרט שיוצא, אתה יודע? אני מתרגש, עכשיו דווקא אנחנו בתקופה טובה. מה? הטיזרים של Avengers Doomsday, יפה, אבל שים לב, כאן הם אומרים, יש לנו אירוע. כל כן, הסרטים של מארוול היו גרועים, אבל אנחנו דופקים לכם אירוע. יש לנו כן, עוד שנה, זה בדצמבר רק. כן. והם מתחילים לתת לך טיזרים ביום מעכשיו. הולדת שלי, דרך אגב, ב-18. וואי, זה הולך להיות מעולה. אז אתה יודע מה? כל השאר יהיה זבל, זה אני בטוח שיהיה טוב. חד משמעית. אבל בסדר, אני מרגיש קצת ירדה לי ההתלהבות. הפעם הייתי, תקשיב, פעם היה לנו קרבות UFC, היית כזה, כן, וואו! עכשיו אנחנו, תראה איך, יש לנו פה את וולקנובסקי לופז, 2, קרב פגז, אנחנו לא כזה בהיי. לא. אבל אני גם חושב שזה עניין של הלוחם עצמו. בסוף, בגלל שהם הגיעו למקום מאוד נוח, אתה מבין? זה אותו דבר קורה ב-NBA. פעם היה לך כוכבים, היום אין לך כוכבים. כי הם מגיעים למקום נוח, החברה עוטפת אותם, ונגמר הסיפור. אני בסדר. אני לא צריך להשקיע בעצמי, מה שנקרא. ופה אתה רואה עדיין את שארית הפלטה. זאת אומרת, אם ניקח דור חדש, אז פדי כן משקיע בעצמו. וולקנובסקי עושה דברים, אבל הוא עושה דברים לעקרות בית. הוא לא עושה דברים לדודס. אתה מבין? הוא לא ה-18 עד 35. אז כאילו, גם זה... שון נורמלי מאוד ירד נכון. בנכונות שלו נכון, אז כאילו, אז אני חושב ששם אנחנו, אם פעם היית רואה את ג'ור סן פייר רץ לתוכניות, עושה כל מיני, עזוב, היה לו את הספונסרים שלו, אז הם היו דוחפים אותו לעשות מלא דברים. אנדרסון סילבה היה מופיע בסרטים, היום זה הכל כזה פלט. אני חושב שגם הנושא העיקרי זה הכמות. זהו. כן. זה נוף הספורט שלנו, לפי דעתי, בשנים הקרובות. יאללה, שייקץ, אז הייתה לנו אחלה של תוכנית, חברים, שתהיה לנו אחלה של שנה, שנראה בה קרבות אך ורק בזירה, בהצלחה למהפכה באיראן. אנחנו מפה שולחים לכם, מחזקים את ידכם. תשמרו על עצמכם, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה. זה היה שייקץ, אני הייתי ארקדי סצ'קובסקי.